פעימות הלב. קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. שאלה: מהו הרכוש הגדול שאנחנו מקבלים? רב: אתם צריכים לקבל מכל התהליך הזה רכוש גדול. אתם מתפתחים, מתחילים להבחין שאתם מתחילים להיות ראויים ליציאה. שאלה: מהו תהליך השינוי ממחשבות זרות לבנייה חדשה? רב: החברה. הכוח הזה נקרא חברה. שאלה: איך במשך היום לשמור על הכוח הזה? רב: כמו שבניתם אותו בבוקר, אל תיפרדו מזה כל היום. ישראל מקבלים כל פעם חיסרון כפול ממה שהיה להם, עד שהחיסרון הזה מתרבה עד כדי כך שהם לא מסוגלים להחזיק אותו. כשנמצאים במצב כזה, אז אומרים להם, זה הכל שייך לכם. כמו שבעל הסולם אמר, שאתה נכנס לאוצר המלך, לוקח משם משהו, יוצא החוצה, שופכים לך אותו, ואומרים תיכנס שוב, ומה שכבר שפכת, הכל נשאר לך. שאלה: אני מרגיש מחשבות של מצרים, איך להרחיק אותם? רב: לא להרחיק, צריכים לעבוד עם זה, להבין מה הם רוצים ומה אני עושה איתם. אז יהיה לך ברור איפה אתה נמצא. כך הבורא מלמד אותנו. שאלה: איך עובדים עם שאלות מי ומה של המצרים, עם ספקות בדרך? רב: אנו רוצים לצרף כוחות יותר ויותר גדולים, כדי שנוכל לעבוד נגד המצרים, ואחר כך אפילו עם המצרים, אבל למטרה הנכונה. לישראל אין כלים, יש להם רק כוונות. במידה שיש לך כוונות על מנת להשפיע, אתה חייב את המצרים כדי לקבל מהם רצונות ולהשתמש ברצון לקבל שלהם על מנת להשפיע. המילויים של המצרים זה כלים, רצונות לקבל עם מילוי על מנת לקבל. כאלה כלים מקבלים מהמצרים, ואחר כך צריכים לתקן אותם לעל מנת להשפיע ולמלא אותם באורות בעל מנת להשפיע. שאלה: מה הכוונה שמחזירים כלים למצרים? רב: מחזירים, כלומר שאנחנו לא משתמשים בהם. זה נקרא שמחזירים. השקר מושך מפני שהוא מתוק, ורק אחר כך, כשאדם נכנס בו, אז הוא מתגלה כמר, אבל כבר מאוחר. שאלה: איך יכולים לעשות ברור של אמת ושקר? הרי אנחנו עובדים עם מר ומתוק. רב: שאלה טובה. כל תכלית הבריאה היא שנתחיל גם לברר דברים לא רק לפי מר ומתוק, אלא לפי אמת ושקר. שאלה: למה הכניסו לנו את הצורה הזאת? רב: איך היית חי? רק במתוק? בלי זה לא היית יכול להבין, להרגיש ולהשיג את הבריאה כולה. לא היית יכול לברר, להבדיל.